בעצם בכל הקורסים השונים של התטא הילינג אנחנו מדברים על האמונות שלנו ואיך האמונות שלנו משפיעות על המציאות של החיים שלנו. ואנחנו מדברים על אמונות מרבדים שונים, מגלגולים קודמים, מתודעה קולקטיבית, מהרמה ההיסטורית, אבל בעצם אחוז מאוד מאוד גדול מהאמונות שלנו התעצבו בילדות, בילדות בחיים האלה. מצאתי ברוב הסשנים שעשיתי ש... אפשר להגיד זה נורא סקסי לדבר על החיים קודמים, אבל בסוף כל התשובות נמצאות, רוב התשובות נמצאות כאן, בסיבוב הזה. ואת האמונות האלה גיבשנו הרבה מתוך האינטראקציה שעלתה לנו עם האנשים הקרובים ועם עם מה שראינו מסביב, והאנשים הכי קרובים שראינו סביבנו, שהיו לנו לדוגמה, או דוגמה חיובית איך אני רוצה להיות, או דוגמה שלילית איך אני לא רוצה להיות, זה המשפחה. ובעצם זה הקורס היחידי שממש לקח את זה כנושא ומתמקד בלמפות ולראות בדיוק אם יש משהו שקשה לי איתו במשפחה, מה רציתי ללמוד שם, אני בחרתי בזה, ולהפוך את האנרגיה המנטלית שאנחנו משקיעים בלכעוס או להיות קורבנות של הנסיבות המשפחתיות, להפוך את זה לקרש קפיצה. קודם כל ממש ראיתי כמה אני מפחד מהביקורת של המשפחה. ראיתי כמה היה לי כעס עליך. רצית לשמוע, לא? וההרגשה הזאת שלא היית נוכח אולי בחיים שלי, שלא האמת האובייקטיבית היא ההרגשה. כן. האמת הרגשית שהיא גם אמת. כן. וכמה אני בפחד שהוריה, שהבן שלי, יחווה את אותה הרגשה, ואיך אני מנוהל בעצם באבהות שלי בכלל, תוך איזשהו פחד, ומתוך איזשהו תחושה של שמבקרים אותי. והבנתי למה זימנתי את זה לחיים, ומה אני לומד שם. ברמה האנרגטית שחררתי את כולכם מהתפקיד ומהמחויבות לבקר אותי או לתת לי להיות עצמאי ולגדול לבד ולהרגיש שלא תומכים בי ולעשות תהליך בתחום הספציפי הזה. כולנו באים ממשפחות יהודיות כמטאפורה, וכולנו מוגבלים ברמה מסוימת על ידי מחויבויות משפחתיות או חוזים נשמתיים או רגשי קורבנות שהם פשוט מגבילים אותנו, והרבה אנרגיה מנטלית מושקעת שם בלי שאנחנו ערים לה. זה הזמנה בכלל לנו כיהודים להשתחרר עוד קצת מהמטענים, לגלות את העוצמה מאוד מאוד ייחודית שיש לקשר המשפחתי והקהילתי שטופח ביהדות, אבל להשתחרר מכל הדברים שמגבילים בקשר הזה ולהפוך את הקשר למעצים ולא למגביל.